השבוע קוראים את פרשת יתרו, הפרשה שמרכזה מעמד הר סיני, קבלת התורה, וכידוע, כפי שכתוב בספרים, באותו זמן שקוראים פרשה בעניין מסוים, אז אותו דבר חוזר, כלומר שהסגולות של קבלת התורה, גם השבת הזאת, פרשת יתרו, כמובן, פרשה חשובה, קבלת תורה. כן, לפני שנראה לכם את הטבלה המעניינת, על קבלת התורה שעשינו איתה עם פרופסור רוברט הרליק מאוניברסיטת ניו יורק, פרופסור ידוע, דיסטינגוויש פרופסור, שבעצם היה יושב ראש הבינלאומי של המדע הבינלאומי של זיהוי צורות והרבה דברים, בייחוד של טילים מבוסים שם לחומר שלו, הוא חזר בתשובה שלמה, ברוך השם גר במונסי עכשיו, ו... הוא עוסק הרבה בקודים בתורה, הוא מאמין שזה באמת אחת ההוכחות הברורות שתורה משמיים. ואת זה נראה אם ירצה השם. רק לפני זה באמת נראה לכם, אשמיע לכם יותר נכון, את השיר תורה ציווה לנו משה, שכבר מתאים לזה, הלחן שלנו, ומה שאתם רואים פה זה אנחנו מנגנים והבן ביחד, אנחנו בכינור, הבן בקלידים, אם כן זה לחן שלנו, על תורה ציווה לנו משה, שכמובן מתאים לזמן הזה, מתן תורה. כפי שאמרנו לכם, זה אנחנו וזה בנינו יעקב ברוך. וזו הטבלה שאנחנו נראה שהיא בעצם כפי שאמרנו נעשה על ידי פרופסור הרליק מאוניברסיטת ניו יורק וזה הממצא מאוד סטטיסטי, מאוד משמעותי. אם כן, כפי שנראה בפרשה, התורה ניתנה בהר סיני, קבלת תורה, יום השישי, והשנה הייתה בצף ממחה, כלומר בית 2448 שנה אחרי בריאת העולם. הבן איש חי אומר משהו נפלא, שזה ראשי תיבות,
של בינה, תפארת, מלכות וחוכמה, שידוע שזה כנגד האותיות י' כבבקה, י' זה חוכמה, ב' זה ה' בינה, תפארת ו' מלכות ה', ממש לא יאומן, בדיוק בי' כבבקה, שזה שם השם, בתמך, אז ניתנה התורה, 2448 אחרי זה. אם כן, קבלת התורה, הכל מופיע, והמינימלי בתורה של קבלת התורה, אתם רואים פה, ובתף ממחת מופיע מעל, והר סיני, דיבר השם אל משה בהר סיני ביום השלישי. אם כן, כיוון שזה באנגלית, זה עבודה של פרופסור הרליק, מבסיות ניו יורק, וסטטיסטיקה 1.5 ל-10,000, כן, כמובן סטטיסטיקה משמעותית. וכשממשיכים הלאה, יש עוד טבלות מעניינות על פרטים שקשורים למתן תורה, וכאן אנחנו רואים תוספות לדברים האלה, טבלאות אחרות מעניינות, והנה יש לנו פה עוד טבלה, שגם היא מראה על העניין הזה, כבר העניין של מתן תורה, ונראה מיד את הטבלה, שהיא גם מעניינת ומשמעותית, וזה אנחנו רואים פה את היום, את היום, ו' סיוון, כן, ידוע שבשישי בסיוון, ו' סיוון ניתנה התורה, גם דיבר השם אל משה, אתם רואים את כל זה מופיע ממש בשורה אחת, לא יומן בשורה אחת, ו' סיוון דיבר השם אל משה, וכאן סטטיסטיקה גם מעניין, 5.5 ל-10,000, כמובן גם משמעותי, ושרואים עוד טבלאות בעניין הזה, שקשור, מוצאים עוד תוספות לממצא הזה, וכאן נראה עוד טבלה מעניינת, שגם כמובן קשורה לעניין הזה, וכאן אנחנו רואים גם אותו דבר בצורה גם יותר גדולה, עם כל הפרטים, ויש לנו פה גם קבלת תורה, ביום דיבר השם ביום השלישי, וכאן גם סטטיסטיקה 5.5 ל-100,000, כן? כל זה מלמד אותנו יסוד גדול, ובעצם האלף בית של עניין דילוגים, כפי שידוע דילוגים, שכבר מופיעים רבנו בחיי, לפני 800 שנה השתמש בזה, מקובלים, מה שקודם הוא בשער הצירוף, אחד מהדרכים לסודות התורה, אבו לפיה, הרוקח על התורה, כל מה שבעצם מאפיין את העניין הזה, זה עניין המדרש, הקבלה, שאומרת שהשם ברא את העולם עם התורה, התורה הייתה בלופרינט, התוכנה של הבריאה, ממילא אנחנו רואים פה שבתוך הבריאה, הקדוש ברוך הוא תכנן את הבריאה, הכניס את כל הפרטים לתוך המחשב כביכול של העולם, וכאן אנחנו רואים שהוא חישב שהתורה תינתן, שתהיה קבלת תורה, אחרי 2448 שנה, שזה משמעותי, כפי שאמרנו, רואים את זה באותיות, יחד עם זה יש הרבה הסברים שזה 50 פעם 49, 50 יובלות, 49 יובלות, כמו ספירת העומר שמביאה למתן תורה. אם כן, דברים מעניינים וחשובים ביותר לדעת מהי המשמעות והחשיבות של קודים בתורה.